טוב, אומרים שצדיקים מלאכתם נעשית בידי אחרים. הקרן החדשה נגד הפורום החילוני, מה היה מאמין שהסיבה, מי היה מאמין שהסיבה לעימות בין הארגונים האלה, זאת הבדלה שנערכה במוצאי השבת האחרונה, הבדלה שערך אבי דבוש, איש מרץ בהפגנת השמאל בתל אביב. אני ממש על סף השבת, על סף סיום השבת הגעתי לפה, אז אני אעשה משהו שאני בדרך כלל לא עושה, אבל זה כדי לזכות את עצמי ולזכות אתכם, אני אבדיל אתכם. שימו לב, זה יהיה קצר, לא כל ההבדלה, אתם בטח מכירים שההבדלה הרבה יותר ארוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין אור לחושך ובין יום השביעי לששת ימי המעשה, ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. והנה דברים שכותב רם פרומן מיודענו, יושב ראש הפורום החילוני. גם אבי דבוש ממרץ עוסק בכפייה דתית. במוצאי שבת הוא עלה לנאום בהפגנה בהבימה, הוציא את הכיפה מהכיס, שם על הראש וכפה על הקהל טקס הבדלה, כשהוא אומר לפני כן, אני רוצה לזכות את עצמי ולזכות אתכם, אני אבדיל אתכם. ובסיום קורא לכולם לומר אמן. אינני רואה הבדל בין מה שעשה דבוש ממרץ למה שעשה שליח חבד המצוי, שעושה שליח חבד המצוי, כשהוא מתעקש לשדל תפילין ממקומות ציבוריים, כמו בשדה התעופה. ישי פרידמן, כתב מקור ראשון, ישי שלום לך. שלום. אתה מביא את הסיפור הזה שהוא מדהים, המשך ההתייחסות המאוד מאוד, איך נגדיר אותה, מיוחדת. תכף נמצא את המילה במהלך הדיון למעשיו של יושב ראש הפורום החילוני. אז מה קורה שם במוצאי שבת? מה שקורה זה שכמו שסיפרת, איש מרץ, אבי דבוש מגיע להפגנה נגד השחיתות, הוא איש מסורתי, הוא איש של חיבורים, הוא מנסה באמת לחבר הרבה אנשים למרץ, אנשים מסורתיים וכולי. הוא מבקש לעשות הבדלה, אגב, הוא לא אומר את כל ההבדלה, הוא אומר רק ברכה אחת, או אפילו משמית בין ישראל לעמים, הוא לא אומר את זה, אולי כדי לא לפגוע בכל מיני כאלה ואחרים. ולמחרת הוא מתעורר עם איזה פוסט עצבני של יורם הפורום החילוני, שמדבר על אקט משפיל ותוקפני, אקט דתי שמתקיים בציבור, ומתחיל להיות דיון ממש מעניין סביב הסיפור הזה. הפוסט הזה של פרומן גורר הרבה תגובות, וגם מנכ"ל הקרן החדשה מחליט שהוא מגיב לו, ותוקף אותו בצורה מאוד מאוד חזקה. בואו נראה חברים את הפוסט של מיקי גיצין ואת הדברים שהוא כותב שם לרם פרומן. הטענות שלך בפוסט הזה לא מאבק בהדתה או בכפייה דתית, אלא מלחמה בכל מה שהוא לא עתה. את זה כותב מנכ״ל הקרן החדשה, מיקי גיצין, שאגב סיפר גם נדמה לי באחד הרעיונות לא מזמן שהוא גם מניח תפילין. כן. צריך להאמין פה משהו, האג'נדה של הפורום החילוני זה שהמרחב הציבורי יהיה טהור לחלוטין מכל סממן דתי ומכל עניין כזה של יהודי או דת וכולי. מבחינת הקרן החדשה, הפעילות של הפורום החילוני הייתה מאוד טובה כשזה היה נגד בנט, שזה היה נגד הסיפור של ההדתה, אבל התפיסה שלהם זה לא שכל המרחב הציבורי יהיה נטול דת, להפך, זה גם באיזשהו מקום פוגע בהם, ואבי דבוש מפרסם מאמר מאוד מאוד חזק נגד יורם פורום החילוני, ואומר, על מה אתה מדבר? אנחנו רוצים להתקרב לציבור המסורתי, הם חשובים לנו, אנחנו לא רוצים שנהיה סנועים עליהם, שתהיה איזה סוג של מלחמה בינינו לבינם, והסיפור הזה בעצם גורם לסוג של הבדלים, לסוג של נתק בין הקרן החדשה לפורום החילוני. אבל אתה באמת מזהה שיש כאן באמת ויכוח שהוא אמיתי וערכי, או גם במידה מסוימת יכול להיות שגם עושים עלינו סוג של סיבוב והצגה בחלק מהדברים. אני שואל, אני לא קובע, שלא יקומו עליי זה. הקרן החדשה עובדת עם הפורום החילוני, הם הקימו איזה אתר לוחמני שנקרא פורום ערים חופשיות. גם תומכת בישראל חופשית. הם תומכים, כן. המטרה שלהם באמת זה לנצח בבחירות לרשויות המקומיות, שמועמדים ומפלגות חילוניות עם אג'נדות חילוניות ינצחו. אבל כמו שאבי דבוש כותב, חשוב להם הציבור המסורתי באיזשהו מקום, הם לא רוצים להיות כאלה שהם אנטי דת ואנטי מסורת, והפורום החילוני הוא כזה, זו האג'נדה שלו, הם לא רוצים שום סממן יהודי במרחב הציבורי, והסיפור הזה מבחינת הקרן החדשה הוא לא כל כך, הם לא כל כך תומכים בו. הזכרת את הבחירות המקומיות שאמורות להיערך בסוף חודש אוקטובר, וצריך לומר, זה אגב שווה דיון נפרד, שזו בעצם תחנה או מוקד מאוד מאוד חשוב בכל מה שקשור להיסטריית ההדתה
ההסתה שסביבנו, כי בעצם כניסה של נציגים חילונים, או להבדיל כמובן גם דתיים, אל תוך מועצות הערים היא גורם מאוד משפיע. נכון, ובאמת הקרן החדשה, כמו שאמרנו, הקימה את הארגון הזה של פורום עיר חופשיות, והם הקיפו את עצמם בכל מיני פעילים שדומים לפורום החילוני, ויוצא איזה, הם מוצאים איזה תוכנית עבודה לקראת הבחירות, איך הציבור, איך המועמדים החילונים ינצחו את הבחירות, עם רשימה של מטלות, עם הרבה נושאים להציף את המרחב הציבורי בסוגיות של דת, להילחם נגד התמיכות של עירייה בחב"ד, כל מיני דברים כאלה, וכשאנחנו מבררים על מי כתב את המסמך הזה, אנחנו רואים שזה שני פעילים שהקימו עמוד פייסבוק שנקרא פר דת, שהוא עמוד קרוב לאנטישמי, זאת אומרת, המיצגים שיש שם נגד חרדים הם משפילים בצורה נוראה, וזה גם שוב פעם, עם הדיסוננס הזה עם הקרן החדשה, שמצד אחד הם לא רוצים לבוא ולהגיד שהם שונאי דתיים או אנטי דת, אבל מצד שני הם משתפים פעולה ועובדים עם אנשים כמו הפורום החילוני, כמו הפר דת, שהפוסטים שלהם הם מאוד מאוד קיצוניים נגד חרדים, נגד אנשי חב"ד, שני הפעילים האלה שכתבו את המסמך הזה, הם פעילים שבאופן שיטתי מדווחים על דוכני תפילין של חב"ד. זה הקטע שלהם. אז יכול להיות שבמקביל אתה אומר שאנחנו מצויים כאן בסוג של משחק, גם לקראת הבחירות המקומיות, שמישהו מנסה לעורר כאן שיח מאוד קיצוני ומאוד מאוד חזק בסוגיה של דת. ומנגד ישי, אתה יכול לומר שאתה רואה גם התעוררות מהצד השני של דתיים, של מסורתיים, בהתארגנויות פוליטיות נגד ההקצנה הזאת? אני רואה בעיקר ברשתות שהתגובות לפורום החילוני מאוד מאוד קשות. כלומר, התפיסה הזאת של הפורום החילוני, שהמרחב הציבור הוא חילוני לחלוטין, הוא שלנו. זאת אומרת, לא יכול להיות שיבוא איזה חבניק ויניח תפילין למישהו בנתב"ג, כמו שאתם חשפתי את הסיפור הזה, שעושה המון רעש. כן. זאת אומרת, התפיסה שהמרחב הציבור הוא רק של החילונים, סליחה. או כמו הסיפור הזה שיש עכשיו בתל אביב, לקראת הכינוס של חסידי חב"ד, על המכתבים שיצאו משם, לא לאפשר להם לקיים את האירוע הזה בכיכר רבין. שייך המרחב הציבור, האם בסופו של דבר הציבור המסורתי והציבור החרדי יכול לערוך אירוע תרבותי בסגנון שלו בתל אביב, כן או לא? מבחינת הפורום החרדי, לא. המרחב הציבור הוא רק שלנו. זו תפיסה מאוד מאוד, הייתי אומר, אפילו באיזשהו מובן דיקטטורית ומאוד כוחנית, שהמרחב הוא רק שלנו ולא של הדתיים. כן, ובטח ובטח זו תפיסה בעייתית כשאנחנו מדברים על מדינה שבבסיסה היא מדינה יהודית. ישי פרידמן, מקור ראשון. תודה רבה לך. תודה לך. תודה לך.